ניסיון, כדור ארוך לברוש של דיוויד גומז, הוא מהיר דיוויד גומז, זה יכול להיות 1-0 של נורדיה, דיוויד גומז 1-1, דיוויד גומז, נופל, מה אומר השופט, כדור עונשין מ-11 מטרים, כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של נורדיה, אבי יוסף, 1-1, אבי יוסף לרשת, נורדיה 1, בני יהודה 0, אבי יוסף, שער הבכורה שלו העונה בכל המסגרות. עלה את הכדור ימינה, לב ראש של חזיזה, לתוך הרחבה עכשיו, הנה ניסיון! לא, עכשיו, הנה 1-1! הנה 1-1, בני יהודה חוזרת לעניינים! דורז'אן, עם 1-1, עם שער השוויון עבור בני יהודה! ארוך לברוש של שואה, בוא נראה את מלך השערים של ליגת העל, מוריד את הכדור עכשיו עם העקב לדורז'אן, זה יכול להיות עכשיו את ה-2-1, הכדור הולך פנימה! תוך שתי דקות בני יהודה מבצעת את המהפך, דורז'אן, צמד פרטי משלו, קובע 2-1. יכולים לראות את הקושי לאורך כל המשחק בחלק הקדמי של נורדיה, אולי עכשיו השער השלישי של בני יהודה שסגור סופית את המשחק, זה חייב להיות השלישי, והנה ה-3-1. דולב חזיזה, סוגר סופית את ההתמודדות כאן בטדי, שריקת הסיום, בני יהודה, מנצחת 3-1 את נורדיה, מעפילה לשמינית גמר, גביע המדינה.